בוקר טוב, אני אלדד יניב, ואנחנו עוד פעם בשידור השבועי שלנו שהפך למאוד מאוד ויראלי ברשת, כי אנחנו פשוט אומרים את האמת. אתם רואים כבר על המסך את טובי המומחים שלנו. המחלה הזאת היא מחלה קשה, היא נמצאת פה, היא לא הולכת לשום מקום. החיסונים במקרה הטוב יעבדו כמו החיסונים של שפעת שתצטרך לקחת כל שנה. אני לא מבין למה דיוני קבינט הקורונה מושתקים ל-30 שנה. אני חושב שאחת הצרות הכי גדולות של ניהול המשבר זה שאין אמינות, אתה כבר לא מאמין. החיסונים, דרך אגב, של ילדים בני 12 עד 16, על פי ה-FDA, עדיין הם חיסונים במצב חירום, אין אישור סופי. אני יכול להעיד על זה שאנחנו במשך חודשים מבקשים להופיע בפני ועדת הקורונה, או לפני ועדת המומחים, ולא נתנו לה. אם מחוסנים מדביקים בדיוק כמו לא מחוסנים, אז אין הצדקה מדעית להפרדה הזאת ולשנאה ולהסתה. בישראל כל מקרה המוות בילדים היו בילדים שהיו להם מחלות רקע מאוד קשות, שבין כל וכל היינו מחסנים אותם. לווירוסים האלה יש את היכולת לצבור מוטציות, נוצרים וריאנטים חדשים, וזה לא משנה מי האדם שנדבק, הווריאנטים ייווצרו באותה תדירות. שיח ודיאלוג לא מנהלים רק מגורם אחד לשני, זו מערכת שצריכה לדבר. זום זה לא בית ספר, זום זה לא חינוך, זום זה לא למידה, זום זה נטישה, זום זה בידוד, זום זה למכר את הילדים שלנו למסכים. תודה רבה לכולכם על השידור שלנו שמסתיים עכשיו. אני רוצה להודות לאיתי הבמאי שלנו, שהוא אחראי לכל העובדה שאתם רואים פה שידור, שהוא ברמת על חלל. תודה לכם, ואנחנו נשתנה, נתראה בקרוב. ביי ביי.